נייס. אז אם הגעתם לכאן, כנראה שאתם בעלי עסקים שמבינים שיש כאן משחק לשחק בעולם התוכן והיצירה, ואולי אתם קצת חווים שם קשיים ואתגרים, ואתם מרגישים שהמקום הזה הוא סוגר עליכם, ואתם לא מבינים איך אפשר באמת להיות כאן במשחק הזה, בצורה שתהיה לכם כיפית ותחוו את זה כמקום של יצירה וביטוי, במקום שזה משהו מאוד מאוד סיסטמטי, ופשוט להיות עוד אנשים שנראים כמו כולם. אבל בתוך הסרטון הזה יש פה גם כמה מהתפיסות שלי, דברים שעוזרים לי להתנהל בתוך המקום הזה, ובסוף הסרטון אתם גם תיצאו עם כמה תרגילים פרקטיים שתוכלו לכתוב ולהבין איך אפשר מקבל כמה כיוונים בשביל להבין איזה סוג תוכן אני יכול ליצור בשביל שזה באמת יהיה חוויה של כיף, יצירה וביטוי, שבסופו של דבר כדי שנעבוד כאן ונהיה כאן לטווח ארוך בעולם העסקי והתוכן וכל המשחק הזה שהגענו לשחק עליו, אז זה חלק מהדברים שיכולים לעזור לנו. קשה להסתכל בין המצלמה לעצמי. סבבה, אז זה מה שהולך להיות לנו. אז קודם כל, אני דניאל, מלווה בעלי עסקים, בניית פרסונל ברנד. בחודשיים האחרונים הכנסתי 150,000 שקל מתוך ליוויים ודברים, ואני עוזר לבעלי עסקים לבנות סיסטמים שעוזרים להם לפתח את הפרסונל ברנד, להגדיל את ההכנסות שלהם, ולייצר גם סיסטם שיהיה להם כיף, שיוכלו לייצר את החיים שהם באמת רוצים, שזה חופש של זמן, כסף ומשמעות. אז כולנו כאן נראה לי לאותה מטרה. בואו נצלול. אז קודם כל, בואו נודה באמת ונגיד משהו שכזה צריך לאמר. המקום הזה קרינג', סבבה? לא משנה מה, תמיד יש איזשהו, אני קורא לזה ניחוח של קרינג' שנשאר איתנו תמיד. גם לי יש עניין של כזה קרינג'יות, קצת אולי דושיות, קצת אולי לא יודע מה, כל אחד כאילו ברמות אחרות, וצריך לקבל את זה, את הדבר הזה, ולהבין שזה חלק מהמשחק. זה גם משתפר, גם עושים עם זה שלום, וגם מבינים שפשוט החוויה הזאת היא קצת קרינג'ית, נקודה. ככל שתלמדו לחבק את זה, להבין את זה, להתמודד עם זה, מדהים. והדבר השני שאני מדבר עליו הרבה, זה שתמיד יש פער בין הדמות הדיגיטלית לדמות של המציאות שלנו, אוקיי? והמטרה שלנו בסופו של דבר בתוכן ובעולם הזה, זה לצמצם את הפער הזה. עכשיו תמיד יישאר איזשהו פער, וזה בסדר. יש גם גבולות בריאים שאנחנו שומרים על עצמנו, וכל מיני דברים שלא ניכנס עכשיו, אבל זה העבודה שלנו. להבין שקודם כל, fuck the cringe כאילו וכל הדבר הזה, וזה חלק מהדבר וצריך להשתפר ולקפוץ וטטטה. ומצד שני, איך אני מצמצם את הפער הזה? איך אני מראה לעולם איזה פאקינג מדהימים אתם ואנחנו ואני וכל הדבר הזה? וזה, קיצור, אנחנו ניתן פה על כמה תרגילים שיעזרו לנו קצת לפרוס את המסרים שלנו, את מי אנחנו ואיך אפשר להתחיל להביא יותר מאיתנו בתוך העולם הזה, בשילוב עסקי, בשילוב אישי, כדי באמת לחבר אנשים אלינו ושיוכלו להתחבר, לעבוד איתנו וכל הדבר הזה. נייס. ימינה. אוקיי. אז קודם כל, בא לי באמת להגיד, ואתם תשמעו את זה, תשמעו אותי אומר את זה הרבה, זה פאקינג משחק. העולם העסקי, העולם עצמו, וכאילו, מבחינתי העסק זה אחד הכלים הכי מטורפים שיש לנו להתפתחות האישית שלנו, והוא פשוט הכלי שלנו, סבבה? עכשיו, מעבר לזה שהאינסטגרם וכל מה שאנחנו מתעסקים, זה בעצמו משחק שצריך להבין את החוקים, את השפה, את הטקט, וכל הדברים האלה, מה שלי הכי עזר היה לבחור את הסיפור שאני מספר לעצמי. לי אישית היה ממש ממש קשה, ושנים שנאתי את המרחב הזה. הייתי כזה, לא בא לתת שמות וכאלה, אבל לא היה לי אינסטגרם ופייסבוק כמה שנים. התנתקתי מזה לגמרי. מבחינתי היה מקום שטחי של נקניקיות בים, אם אתם מכירים את התמונות של רגליים בביקיני, וכזה לצלם את האקס בנדיק שלך ואת החופשה בלא יודע מה. אז לא אהבתי, וזה הרגיש לי שטחי ומיותר, ופשוט לא היה לזה שום אפקט חיובי בעולם. בסופו של דבר הייתי באמצע צום מים של 12 יום, שנפלה את הבנה שאני צריך להוריד את האינסטגרם, כי אני כנראה לא אעבוד בזה תאגיד או יהיה שכיר בעולם הזה, וזה הרבה לפני כל המועדון היזמים וכל הדיבור הזה של שכירים וסטודנטים וכן תואר לא תואר, לא היה לי מושג על הדברים האלה, פשוט איזושהי הבנה פנימית. ואז הבנתי שאני חייב לעשות שלום עם המרחב הזה ולהבין איך אני הופך את זה למקום שמשרת לי את המטרות ואת המטרות לחיים. וזה התהליך, ולקח לי זמן. לקח לי איזה 2-3 עד שהגעתי לדבר הזה. בדיעבד, ברגע שהורדתי את האינסטגרם, לא ידעתי שאחרי זה אני יכול לעבוד בזה. אז גם אני חוויתי את כל הקושי הזה, התחלתי בפוסטים, בסטורים, אמרתי כל דבר חייב להיות בעל ערך שאני מעלה, אני לא רוצה סתם לייצר פה פומו, לא רוצה לצייר תמונה שקרית, ואני רוצה באמת לעשות טוב בעולם עם התכנים ועם החוויות שעברתי בחיים באותם זמנים. אז זה הסיפור שעזר לי, ועם הזמן באמת הגעתי לדבר הזה של ליווי, אינסטגרם, שיווק,
אבל אני כל כך מאמין בזה ואוהב את זה שבגלל שזה מייצר לי את החיים שאני רוצה. את החיים של החופש, שאני יכול בחודשים האחרונים, הייתי בפסטיבלים בפורטוגל, אני עוד חודש טס לבלי, נוסע עכשיו עוד שבועיים למידברן, ובין לבין נותן בראש בעסק, עוזר לאנשים, עוזר להם לשנות את החיים שלהם ואת העסק שלהם, מרגיש משמעותי, וכל זה דרך הרילזים, סטורים וכל הכלים האלה שיכולים להיות שטחיים. אז בא לי באמת לתת קצת אופטימיות וחיבה גם למקום הזה, עד כמה שגם לי אישית יכול להיות קשה כאן. אוקיי, אז בוא נדבר על השביל הזה שכולנו קצת צועדים בו ומה שקורה אולי לחלקכם. אז בהתחלה אנחנו מתחילים מהנקודה הזאת, שאנחנו פוחדים להיות קרינג'ים, ואז אנחנו מחליטים סוף סוף לקפוץ למים, ויש לנו איזה רמת אופטימיות וכזה, יש לי את החברים שכזה, וואי דניאל, אני עושה את הסרטון הראשון, קדימה, ואז הם קולטים שכזה, הם נשמעים כמו כולם, הם לא עונים למצוא את זה, זה ממש קשה טכנית, הם לא מבינים איך לקחת רעיון לתסריט וכל החוויה הזאת, ואז הם מעמדים את המומנטום וממשיכים רק לראות אחרים מהצד מצליחים והם לא, ואולי גם אנשים שפחות טובים מהם מצליחים הרבה יותר מהם, וזה מתסכל ברמות, סבבה? חשוב להבין את זה, אבל, זה כתוב בקטן, אבל זה מאוד מאוד גדול ומשמעותי, מי שמוכן להתמודד עם המכשולים הזה, כי השביל הזה הוא קבוע לכולם. כולם חווים את מה שאתם חווים. כולם חוו את המעגל הזה באיזשהו רמה, בדציבלים שונים מה שנקרא, אבל מי שמוכן לעבור את המכשולים האלה, אני לא אגיד מובטח גן עדן, אבל אתם תזכו לטעום מפירות שלא הרבה זוכים. כי אנחנו חושבים שכולם נמצאים ברשת, ואנחנו חושבים שכולם כבר שם. אבל בתכלס, אמרתי את זה היום לאחד המלווים שלי, תסתכל בסטורי שלך, על כל הצפיות שיש לך. תגיד לי כמה מאנשים מכל הצפיות שלך בסטורי, כמה אנשים מהם באמת מעלים 3-5 רילזים בשבוע. ואתם תקלטו שרק 10 או 5% מכל האינסטגרם באמת נמצא שם, סבבה? באמת עושה את הדבר הזה, אז מי שמוכן לעבור את מה שהרוב לא עוברים, וגם להשתפר ולדייק, וכמובן זה לא רק לעלות, צריך ללמוד עוד דברים, אבל מי שיכול יגיע לזה מצב שאשכרה יכול ליצור לעצמו חיים שהוא הרבה יותר רוצה, להתפרנס ממה שהוא בוחר ורוצה, וגם להיות בחוויית יצירה וביטוי, וזה באמת מגניב בעיניי. כמובן. אוקיי. זה היה קצת מהדברים הפרקטיים. בואו נצלול עכשיו קצת על הדברים היותר פרקטיים. מה שאמרתי קודם, זה הדברים היותר מהותיים, עכשיו יותר לפרקטיקה. אוקיי, אז איך הופכים את המקום הזה לכלי של ביטוי, לכלי ביטוי במקום מרחב של כלא? סבבה? זה ככה הדבר. איך יוצאים מהכלא הזה ולומדים קצת יותר לשחק את המשחק. אז מבחינתי, כדי להפוך את המקום הזה באמת לכלי של ביטוי, שאני קודם כל צריך ללמוד תוכן, או צריך להתחבר לאיזושהי אווירה של איך אני יוצר תוכן מהמקום הטהור, הכנה, התשוקתי הזה, שבאמת מרגיש לי חזק ומשמעותי. אז כששואלים אותי על מה לדבר, קודם כל, אני אגיד שהכותרת הכי ראשית, לפני האסטרטגיות, לפני הפסיכולוגיה השיווקית ועקרונות וכל מיני דברים כאלה, קודם כל, אנחנו רוצים ליצור את התוכן הזה על נושאים שקודם כל, תמקד כבסיס בתוכן שבוער בך, אוקיי? תוכן שבוער בך, בין אם זה אישי, בין אם זה מקצועי, ואנחנו נותנים עכשיו דוגמאות וממש תוציאו את המחברת עוד רגע. אבל תוכן שבוער בך זה כאילו קצת, אפשר אנשים יקראו לזה הייעוד שלך, המסר שלך, השליחות שלך, או גם פשוט, אתה חווית חיים ברמה הכי טכנית. חווית החיים למשך 20-30 שנה, פלוס whatever, ופגשת דברים, הבנת דברים. נחווית, הצלחת והחכמת מתוך כל החיכוך הזה של החיים. ויש מסרים שכנראה יושבים והם ייחודיים לך והם חשובים לך להביא לעולם. זה התוכן שהכי כיף ליצור. זה התוכן שממנו הייתי מתחיל וגם מבסס את כל התוכן שלי עליו. מה באמת חשוב לי? מה באמת בוער ממני? וזה יכול כל יום להשתנות. יום אחד כאילו אני יכול לדבר על דברים מקצועיים, יכול להתכתב עם לקוחות שלי, ואז פתאום יש איזה נושא שהם שואלים אותי, ואז אני עונה להם, ואני קולט שוואו, זה הנושא של היום. ואז באותו יום אני יכול לכתוב את התסריט מתוך המקום הזה, וזה יהיה ממש חי ורלוונטי בי. או שאני יוצא החוצה לעולם וקורא משהו, ואני מבין מתוך זה, ואז באותו רגע אני גם מייצר מזה תוכן. כאילו החיים הופכים לתוכן, ולא אני הופך את התוכן לחיים. סבבה? אז בוא נעשה את זה. בוא נבין עכשיו שנייה לפני המחברות, שני דברים של סוגי תוכן עיקריים. אחד, יש לנו תוכן שמקדם אותך ליעד של העסק.
תוכן מקצועי אפשר לקרוא לזה, סבבה? אבל שאומר מקדם אותך ליעד של העסק, זה אומר מחירות, המרה של עוקבים ללקוחות. זה בגדול. ואז יש את התוכן השני, שזה התוכן האישי. או אני אוהב להשתמש בזה ולהביא את זה, שזה הזווית הייחודית שלך. וזה מה שבשנייה אחת יכול לעשות לך בידול. כי רק אתה חווית את העולם מתוך הרגליים והעיניים שלך. רק אתה חווית את המקצוע שלך מתוך העיניים שלך. כמובן שיש מסרים דומים להרבה מאוד מהקולגות שלך, או חווית דברים דומים לאחרים, אבל יש לזה את העיבוד ואת החוויה האישית שלך, שהיא מייחדת אותך. אז זה מה שהייתי רוצה ליצור. אז בוא נדבר ממש עכשיו, פרקטית, סבבה? אז עכשיו תוציאו מחברת, זה השלב, תכתבו לכם את הכמה שאלות האלה, אוקיי? יש לנו את הסוג תוכן הראשון, שהוא התוכן שמקדם אותך, ותראו איזה גרפיקה מגניבה, אני מת על זה. בום. אוקיי, יש לנו פה 3 שאלות. 1, איזה אמונה לדעתך הוא צריך לאמץ כדי להצליח בתחום? עכשיו, כשאנחנו מדברים על הקהל שלנו, כשאנחנו מדברים על תוכן מקצועי, זה אנחנו צריכים לחשוב על הבן אדם האחד, על הקהל יעד האידיאלי שלנו, אוקיי? אז איפה שהוא נמצא, אנחנו צריכים להבין איזה שינוי אמונות אני יכול לייצר לו בחיים. איזה אמונות לדעתך הוא צריך לאמץ או לשנות לעצמו כדי להצליח בתחום שלך. להצליח בתחום שאתה רוצה לעזור לו. יש לו כנראה אמונות שהוא מחזיק בהן שהן מגבילות אותו או לא מדויקות. ולך, כאיש המקצוע, כמומחה, יש אמונות שהן האמונות הנכונות יותר או המעודכנות יותר. ואתה צריך לעזור לו לעשות את המעבר הזה מנקודה A לנקודה B בין האמונות. ואם תצליח לשנות לו אמונה, להפיל לו אסימון, הוא יזכור אותך לתמיד וישר יראה אותך כבן אדם עם סמכות. סבבה. דבר שני, הטרנספורמציה שאתה רוצה להוביל אותם בחיים, אוקיי? מה הטרנספורמציה? בתכלס, המטרה של העסק שלך זה להביא בן אדם מנקודה A לנקודה B, אוקיי? מה זה הנקודה B הזאת? מה זה הטרנספורמציה? ומעבר לנקודה B של אני רוצה שיהיה יותר לידים וכסף. בן אדם רוצה ליצור טרנספורמציה ושינוי משמעותי בחיים שלו. עכשיו בסופו של דבר, כדי שהוא יסמוך עליך, אתה צריך להצטער לא כמנטור שיכול לשנות לו את החיים, אלא כהמדריך שיכול להוביל אותו. ואתה מוביל אותו לזהות החדשה שלו, לטרנספורמציה. כי זה לא רק, נגיד אני לא רוצה לעזור לכם רק ליצור לידים, אני רוצה לעזור לכם ממש להיות המנהיגים של החיים שלכם, המנהיגים של העסק שלכם, ממש ליצור את המציאות שלכם דרך הדבר הזה. האינסטגרם, הלידים, ההכנסות, הסגירות, זה כלי שזה לא הרובד העמוק ביותר, אוקיי? אז חשוב להבין את הדבר הזה, ותחשבו, תעשו ממש רשימה של כל דבר. ודבר אחרון, מה הנושאים שיש לך הכי הרבה ביקורת עליהם בתחום שלך? לי למשל, יש המון ביקורת על עולם השיווק, וכמה שזה אגרסיבי וזכרי בצורה קצת רעילה, ואני פשוט מהחוויית חיים שלי מביא מאוד מאוד בקלות וטבעיות את כל תפיסת עולם שלי, הזווית הייחודית שלי, על הביקורת, על התחום שלי, ואני גם מביא על זה ביקורת ולא מתבייש בזה. מי שיתחבר יתחבר, מי שלא לא, תפדל. אני מסנן ככה את האנשים, ממגנט את מי שכן, היי שלום, איזה כיף, שאתם גם מתחברים לזה כנראה, ומדהים. אוקיי, ואגב, כמה נקודות האלה, אין לכם מושג כמה משמעותי המסרים האלה, אם תתחילו לשזור את זה בתוכן שלכם, זה מבחינתי התוכן שהופך עוקבים ללקוחות, זה מדהים. בסרטונים אחרים אני מדבר על זה יותר לעומק על הדבר הזה, אבל זה גולד, אוקיי? פרייסלס. אוקיי? סוג תוכן האישי שהזווית הייחודית שלנו, אוקיי? ברמה יותר אישית. יש פה תרגיל ממש ממש מגניב. איך אני יכול להקטין את עצמי רגע? אוקיי. מה הסיפור שלך? זה תרגיל ראשון קודם כל, ויש 6 שלבים בתוך הדבר הזה, אוקיי? זה כמו מסע גיבור, וזה עוזר לכם להבין מה אתם עברתם כדי לשזור מזה גם תוכן. סבבה? אז, מה עשית לפני רגע שנייה. אוקיי, וזה הרגע שלדעתי פשוט תעצרו אותי כאן ותכתבו לכם את כל השאלות האלה, ויש פה ממש כאילו מסע גיבור, מה עשית לפני, מה התמודדת, מה האתגרים, רגע השינוי, רגע המשבר, מה באמת באמת רצית, מה המטרות היו, ומה היה רחוק ממך כדי להיזכר גם באבטר, ומה עברת, שאתה יכול להזדהות איתו, ומה הרובד הכי עמוק שמניע אותך בפיתוח העסק, סבבה? אז זה כזה, תכתבו לכם את כל הדבר הזה, יכול להיות ברצף אחד או ממש לפי שאלה, ואז השאלה השנייה, מה הזווית הייחודית שלך על התחום שלך? מה התפיסה העסקית, הפילוסופית? אני רוצה קצת יותר להביא את האישיות שלך. איזה מסרים אתה גם ככה חוזר אליהם ביום יום? אנחנו הזכיר לכם עוד משהו על הדבר הזה, אבל זה כזה, מה הזווית הייחודית שלך? מתוך, ממש הייתי נכנס לזה קצת יותר מהרמה הפילוסופית, הסלוגנים האלה, כמו שאני מדבר פה על המשחק וזה, וכל מיני דברים כאלה. תחשבו, מה הפילוסופיה שלכם על התחום? זה קצת אמורפי וקשה, אבל מי שיצליח ככה, זה כאילו כנראה דברים שאתם כבר זוכרים ומדברים, ולא צריך להמציא את הגלגל בתוך זה, מה שבא להגיד. והדבר השלישי,
מה חשוב לך כאן לשמוע יותר? תייצר את העולם שאתה היית רוצה לראות כאן. מה זה אומר? אתם גוללים, אל תשקרו לי, אתם גוללים כנראה הרבה, גם אני, וזה בסדר, ויש הרבה תוכן שאני אומר, גוסומו, איכס, איזה מגעיל זה. ואז מצד שני אני יכול להגיד, אוקיי, אם את זה אני לא מתחבר אליו, לא משנה באיזה תחום, מה אני הייתי רוצה ליצור, מה אני הייתי רוצה לשמוע כאן יותר? ובוא נביא את הנושאים האלה. בוא נייצר את הסביבה ואת העולם שאני הייתי רוצה לשמוע ולצרוך. אז תביאו את המסרים, וזה ברמה אישית, לא קשור גם לעסק שלכם אפילו. תביאו את התובנות, תביאו את האישיות, תביאו את התפיסות שלכם. תביאו את מה שאתם רוצים ליצור, בין אם זה ברמה של מה שמפריע לכם, לבין מה שהייתם רוצים יותר לשמוע ולהעלות כנושא. מגניב. זה ממש גם יכול לחבר את האנשים לאישיות שלכם, וזה, הדבר הזה, זה יהיה חוויה של ביטוי ויצירה, לפחות בחוויה שלי, וזה ממש כיף לי ליצור את התכנים האלה. אוקיי, הבונוס, אמרתי זה בקטנה, תדבר על מה שאתה כבר אומר בתשוקה ביום יום. מה זה אומר? אני מדבר עם חברים שלי, או עם קולגות, או עם לקוחות, אני חוזר על משפטים, אנחנו מספרי סיפורים מעצם קיומנו. אז מה אני כבר מספר? מה אני כבר אומר שאני כבר מדבר אותו? אז שאנחנו צריכים לחשוב על איזה סרטונים אני יכול לדבר. מה הסרטון הראשון, הסרטון ה-20, הסרטון ever כאילו? מה אני תקוע במה לדבר? על מה דיברת אתמול? מה דיברת היום עם לקוחות? ככל שיש לך יותר התנסות בשטח, ואתה באמת בחוץ ומתחכך עם העולם, אתה פשוט תוכל להבין שכל דבר זה תוכן. והדברים שאתה כבר רגיל לדבר עליהם, זה תוכן. נגיד, היה לי סרטון על 7 שנים, חיפשתי את הייעוד שלי, וכל הדבר הזה, וייעוד זה בולשיט. עכשיו נתתי שם רפרנס של כל פעם שהייתי אבוד, הייתי עושה איזה משהו מטאפורה לזה שהייתי עושה מהלך מטלטל את המערכת, אז הייתי קורא לזה מכת פתיחה בסנוקר. המשפט הזה שהייתי מספר אותו לחברים שלי, שאני לא יודע מה לעשות עם החיים, אז אני הייתי עושה איזה מהלך קיצוני ושובר ימינה חזק, ועושה משהו שאני קורא לזה מכת פתיחה בסנוקר כדי לדחוף את כל הקלפים, זה משפט שאני כבר 5 שנים, 6 שנים מדבר אותו. ופתאום לפני חודש-חודשיים יצרתי ממנו אשכרה סרטון, ואז זה להפוך את הסיפורים שלכם לממש ביטוי ואומנות מבחינתי, זה יצירה, זה כמו שבן כותב שיר או מצייר ציור מבחינתי, ממש אותו דבר. אז זה דוגמה לדבר הזה. אוקיי, עכשיו, מבחינתי אני רוצה רק שתבינו, זה לא כזה מסובך, גם מה שאמרתי קודם, אתם כבר מדברים, יש לכם כבר רעיונות, אתם רק צריכים להביא ולצמצם את הפער הזה בין הדמות הדיגיטלית למציאותית, ולהפוך את הסיפור הנכון לתוך המשחק הזה. ואז זה יעזור לכם להבין איך אפשר באמת ליצור תכנים שיהיה לכם ברגשים, כיפים, משמעותיים, עמוקים, בין אם זה להמיר אותם ללקוחות, את הקהל שלכם, ובין אם זה פשוט ליצור חיבור אישי, ובין אם זה את השילוב של השניים. תביאו את הזווית הייחודית שלכם, תביאו אתכם בתוך התחום שלכם, בתוך העולם, בתוך החיים, לא משנה מה, שני התכנים יהיו מדהימים אם תביאו את זה מתוך המקום הזה שבוער בכם, סבבה? ונכון, זה קשה, סבבה? זה קשה, זה כאילו, זה לא, אין ספק שכאילו זה פשוט, אבל מצד שני זה גם קשה, וזה גם מביך, סבבה? אז רק הקפיצה הזאת למים תיתן לך את הבהירות שאתה רוצה, רק מלעשות עוד פעם ועוד פעם ועוד סרטון ולנסות ולשחרר כל מה שאתה חושב על כן נכון, לא נכון, זה מה שיעזור לכם לעשות את הקפיצה הכי משמעותית, ואתם תראו, הבן אדם שעכשיו אתם יוצרים תוכן ואתם מתאמצים וכותבים תסריטים או יורים דוך למצלמה, הבן אדם שעכשיו מדבר, אם תתאמצו בתוך הדבר הזה ותיקחו את כמה עקרונות ותנסו לשזור את זה, עוד חודש, חודשיים, 3, אתם תהיו יוצר, אני לא אוהב את המילה יוצרי תוכן, אבל אתם תייצרו את התוכן הזה ברמה אחרת לגמרי, ויהיה פער מטורף בין מי שהייתם למי שתהיו, וכל הזמן ככה אם תתמידו בדבר. אז צאו, צחקו עם הדבר, קחו את זה כמשחק, כמקור להתפתחות, כמקור של יאללה, יש משהו שמאתגר אותי ובואו ננסה ולהביא את הגישת הפאקט הזה שכל כך כל כך עוזרת, אף אחד לא באמת אכפת, בואו ניתן בראש, וזהו, בקיצור. כן, יש עוד כל מיני דרכים לדבר איתי לזה, לפה, עוד סרטונים, מוזמנים להיכנס ליוטיוב שלי, יש עוד כל מיני סרטונים, אני מתחיל כל הזמן לעלות עוד ועוד ועוד תכנים, אם יש עוד דברים שאתם רוצים לשמוע, תכתבו לי, דברו איתי, אני ממש כאן ואשמח לשמוע כל דבר. Enjoy.